מה אנחנו נושמים? CO2 לימדו אותנו? שבלי עצים אין אוויר לימדו אותנו? שמות ישראל הקדושות, בוקר טוב. ממני ומהעבריין הקטן שלי, שמדורי טימי. תגיד שלום לכל החברים שלנו. איך הרגעתם אותי אתמול, איזה כיף שכולכם פה, הסרטון שלי הגיע לאלפי צפיות ואני לא לבד בעמוד וזה עשה לי כל כך טוב על הלב. אז תודה עליכם ותודה על כל מי שצופה. בוא נתחיל, מה שלומכם? בוא נתחיל. אז קודם כל, רציתם את הקודים, אני לא יודעת אתמול למה לא פרסמתי את זה, ולא יודעת באיזה עולם עתיק אני נמצאת, שאני מקריאה לכם את זה, אז הנה, anxiety, overthinking, אז תראו, בסדר, חרדה וחשיבת יתר, אחרי זה לריפוי עמוק ושינה, אחרי זה מערכת החיסון, אחרי זה הכאבי גב, אחרי זה הכליות, אחרי זה מערכת הנשימה, אחרי זה mental clarity, זה בהירות במחשבה ואיזון רגשי, ולמטה זה הסטרס, בסדר? אז מה לימדו אותנו? תסבירו לי, איך זה יכול להיות אם אוויר נוצר רק איפה שיש עצים, וכל התהליך של הפוטוסינתזה שלימדו אותנו, אבל איך זה יכול להיות? אם אנחנו נוסעים עכשיו בקילומטרים ומאות קילומטרים של מדבר, ויש לנו את זה, רמות החמצן לא יורדת. אנחנו נושמים מצוין במדבר, ולפי התיאוריה שאיפה שאין עצים אין אוויר, זה קצת לא ברור. ויותר מזה, אם אנחנו עוצרים, אנחנו יכולים לעצור את הנשימה, לפחות ל4 דקות, לא יקרה שום דבר. וגם אם יקרה משהו, מה יקרה? אנחנו נאבד את ההכרה. הלב ימשיך לפעול, הכל ימשיך, נכון? מה הדבר הראשון שאנחנו מאבדים? מאבדים את ההכרה. אז אתם יודעים מה אנחנו נושמים? זה לא אוויר, זה הרבה יותר מורכב מאוויר. אנחנו נושמים תודעה. זה מה שאנחנו נושמים, אנחנו בתוך המערכת. המערכת היא סגורה, בסדר? והרבה שטויות לימדו אותנו. אז זה הרבה יותר מאוויר, כי אחרת אם זה היה רק באמת אוויר, אז סביר, ובאמת כמו שאומרים, עם עצים וכולי, לא היינו יכולים לנשום במקומות, זה היה אמור להיות יותר דליל. אז זה לא, אנחנו נושמים תודעה, אנחנו נושמים את הבריאה עצמה. אני מזכירה לכם, בורא עולם, אנחנו זה המקור, כל אחת ואחד מאיתנו הוא המקור, מחובר למקור, והוא המקור, וכאן לייצר את המציאות. אין אלים חיצוניים, וכל תפילה שלנו לאל חיצוני, בבקשה תציל אותי, בבקשה תעזור לי, זה בבלת. אנחנו פונים לעני הגבוה שלנו, בסדר? דיברנו אתמול על השכבות, ואני כן רוצה לחדד את זה, כי שמה אפשר להביא המון ריפוי. אבל לפני זה גם שאלו אותי, קודם כל רציתי גם להגיד לכם, לפני מה ששאלו אותי, רציתי להגיד לכם, אני לא מתעסקת הרבה עם מה קורה בטיימליין, של 3D מי שנשאר, אבל אני בטח לא רוצה לתת לזה הרבה כוח, אבל חשוב לדעת, כן, שנעלמו 12 מדענים מאוד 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 רציניים, שקשורים לחומר רגיש וסודי מאוד, וכמובן שזה קשור, אתם יודעים, לאג'נדה ולכל גם זה קשור לסרן, כי מה שהם מנסים לעשות מ-2020, נכון, הם בנו בסרן בשוויץ את המאיץ חלקיקים. למה? כי הם רוצים לשנות טיימליין. למה? למנוע את הירידה של משיח, לעצור לנו את העלייה של הנשמות למימד 5. אז המשטר ינסה לעשות הכל, כולל מה שהם ניסו, נכון, מ-2020. אנחנו לא באותו עולם, תסתכלו על השמש. תגידו לי, אם לא הצבע שלה נהיה ניאון. פעם כשהייתי ילדה, הצבע של השמש היה צהוב, מסתכלים על השמיים צהוב, היום ניאון לבן. מה זה השמש הזאת? אנחנו לא באותו טיימליין, אנחנו לא באותו מקום מאז 2020, זה לא אותו הארץ. אתם לא רואים את זה? מקווה שכן. אז גם סרן ניסו, הם בנו אחד יותר גדול, הם בנו את הגדול. וזה מה שהם מנסים, לשבור ולנסות לשבור לנו את הטיימליין של הגבוה. לאן? למשיח, לגאולה. אבל זה לא יעזור להם. זה לא משנה מה הם ינסו לעשות. יש כבר מסה קריטית של נשמות ערות, שכבר נמצאות במימד 5.
בסדר, יש המון נשמות שנמצאות בממד 5 וחיות בכיף, על הכיפק. ואנחנו כרגע מייצבים את הרשת בשביל שכל מי שכבר נמצא בממד 5, לא יהיה עם גלים. אתם זוכרים מה היה לנו פה באפריל? אני לא יכולתי לעלות לשידור. רכבת הרים. היה צריך לייצב את הרשת בגלל שאנחנו יצורים רוחניים, ובתוך הצפיפות הזאת זה נורא קשה לנו. בגלל זה אנחנו מרגישים עליות וירידות כל הזמן. אז אני מקווה שבשבוע האחרון כולם מתחילים להרגיש לאט לאט את היציבות. לאט לאט. אז אף אחד לא יכול להרוס לנו שום טיימליין, ואנחנו לדוך לטיימליין הגבוה של משיח גאולה. כי אני מזכירה לכם, שטני קטני, בשמו בעל, מולך, מרדוק, או לא משנה מה, אותה אג'נדה, הקרבת ילדים, דם, והוא רוצה את ירושלים, mark of the beast, עם כל הנשמות. לזכור, אהובים שלי, המלחמה היא אחת, המלחמה היא רק על התודעה שלכם, על התשומת לב שלכם. זה הכל, זאת המלחמה, אז אנחנו לא ניתן להם את התשומת לב. ואיך אנחנו מפרקים? איך אנחנו מפרקים את המשטר? בזה שאנחנו לא משתתפים. ככל שאנחנו עולים בתדר שלנו יותר ויותר גבוה, הם לא יכולים לגעת בנו. ואז זה מתפרק מעצמו, אנחנו לא יוצאים החוצה לרחובות וצריכים להתאחד, אנחנו יודעים. לא, אנחנו עולים מבפנים, ככל שאנחנו מנקים יותר, ככל שאנחנו מבינים את המערכת, וככל שאנחנו לא משתתפים, בסדר? בקצירת אנרגיה, ככה המערכת הולכת ומתפרקת מעצמה, כי אנחנו לא משתתפים. ככה מנצחים את החושך, לא משתתפים. למרות שאני עוד נותנת לפה לזה דעת ונותנת לפה אינפורמציה, אני רוצה להתעסק באיך אנחנו עולים, ולהתחיל לדבר בעיקר על העולם החדש ומה אני רואה בעולם החדש. והשיפט הגדול צריך להגיע. צריך להגיע, וזה יגיע בהפתעה. והנה אני מכינה אתכם, אמרתי לכם שבועיים מראש, אז הנה, זה יכול להיות עוד 3 ימים, זה יכול להיות עוד שבוע, עוד חודש, עוד חודשיים, אבל זה יכול להיות עוד 3 ימים. הנה, אז אני אומרת מראש, זה יבוא בבום, זה לא קשור למשטר כבר, זה כבר לא קשור למשטר, המשטר מנסה לעכב את זה, אבל הם לא יכולים, זה מחוץ למערכת, זה אור שיורד. זה אור, זה משיח נכנס לגוף, וזה יהיה סופר בהפתעה, זה יפתיע את כולם. אז אנחנו מתכוננים. למה אנחנו מתכוננים? להכין את הגוף לסולר הזה. אם הסולר פלאש שמגיע, זה כמות עצומה של פוטונים של אור, בסדר? מי שהגוף שלו כבר לא גוף קל, יתעלף, יכול גם להשתחרר, בסדר? זה להעיר אותנו, זה צריך כל הזמן להבין ולהיות בתודעה שאני חייב להיות בלייט בדי, בגוף קל, לנקות. אני לא אומרת ללכת קיצוני ורק פירות וירקות, אבל לאכול קל, לאכול ממש קל, בסדר? לישון הרבה אם אתם עייפים, זה טבעי כי אנחנו מתעוררים, הגוף האסטרלי שלנו מתעורר. עכשיו, בואו נדבר רגע עוד פעם על העין השלישית, למרות שרציתי לדבר על דברים אחרים, אבל אני רואה שלא. אבל העין השלישית, אני יכולה להגיד לכם, בחוויה שלי, שרון, לא רואים. זה בסדר שעוד לא רואים. ברגע שהעין השלישית, אני יכולה להגיד לכם, בחוויה שלי, יש הבדל בין הקונדליני שהרגשתי, שזה היה לפני משהו כמו 15 שנה, הרגשתי את ההערה שהקונדליני עולה, וכמו איזה הערה שהיה לי מבפנים, לבין העין השלישית. העין השלישית שלי נפתחה בהדרגה בשנים האחרונות. אבל שוב, זה לא כי עשיתי משהו. אמרתי, ככל שאני מנקה יותר והכלי שלי נקי, האור נכנס וזה נפתח אוטומטית. מה אני עושה? אני שנים בהתבודדות. לא יוצאת מהבית. שנים מפחדת באנשים, לא מתקרבת לאף אחד. שנים התבודדות. להבין שהמחשבות שלי זה לא אני. שהגוף הזה זה לא אני. שהרגשות שלי זה לא אני. התאוות זה לא אני. הכרה, המחשבות זה זרם שאני מושכת מהתודעה. מה אני? בסדר? ברגע שאני מנקה טראומות עבר, ברגע שאני מנקה פצעים, ברגע שאני מסתכלת לאמת בעיניים ואומרת כואב לי, קשה לי, אני מפחדת, ומתחילה לטפל בזה, ומתחילה לנקות, ומתחילה להתעורר, אז העין השלישית נפתחת. ומה אני רואה כשהעין השלישית פתוחה? את הגוף האסטרלי שלי. אני כבר רואה בפעולה, וואי, עושה בלגן, מרים,
אני לא אכנס לפרטים האלה, אבל זה מה שאני רואה כבר, את הגוף האסטרלי שלי בפעולה, אנחנו כבר, הנה הפיזי והאסטרלי שלי כבר ביחד. אוהבת, נגמר לי.